אנחנו היום, רבותיי, נתמקד על מה שמרן הרב עובדיה, זכותו תגן עלינו ועליכם, שכותב לגבי העניין של ההכשרה בפסח. אז הרב עובדיה דן שמה בדף קל"ח איך מכשירים פלטה חשמלית לשבת. אומר הרב, פלטה חשמלית לשבת? פלטה של שבת, איך מכשירים אותה לפסח? כן, אולי לא דיברתי מדויק. אז אומר הרב, פלטה חשמלית, די שיערה עליה מים רותחים מכלי ראשון, לאחר שננקה אותה היטב מכל חשש חמץ בעין. זה מה שהרב כותב. עכשיו פה להבין מה הרב מתכוון. אז יש לנו קודם כל בפלטה כמה אפשרויות שצריך לראות איך היא בלעה, ואחר כך נראה איך היא פולטת. אז מה שהיה רגיל לפחות בזמנו של מרן הרב עובדיה, שהיו שמים על הפלטה סירים של חמין, בתוך החמין יש חיטה, יש קציצות בשר עם פירורי לחם, יש שמים מטריות, מקרונים, שמים גם דברים של חמץ. קורה מדי פעם בפעם שגולש מהחמין על גבי הפלטה והיא בולעת מהטעם של התבשילים של החמץ בתוכה. אז ממילא צריכים להכשיר אותה, סוף סוף היא בלעה חמץ, צריך להפליט את החמץ הזה. איך אתה תיקח כלי כזה שבלוע מחמץ ותשים עליו עכשיו סירים כשרים לפסח, תבשילים כשרים לפסח. אז הרב גם מודה שצריך לעשות את ההכשר. עכשיו השאלה, איך היא בלעה ואיך אנחנו מפליטים את הטעם שנבלע בה. אני כבר לא מדבר על מה שהיום מצוי הרבה, שמחממים על הפלטה, שמים שם סלופים, שמים שם פיתות, שמים שם בורקה, שמים כל מיני דברים שהם גם כן מבליעים את הטעם ביובש, כבר זה הרבה יותר חמור. אז השאלה עכשיו, איך אנחנו מכשירים במציאות שלנו היום. אבל בוא נאמר שבזמנו של הרב אולי לא היו מחממים את הדברים האלה על הפלטה, אבל היה גלישה של אוכל חם רותח, חמץ על גבי הפלטה, והיא בלעה מהטעם הזה. עכשיו, כשאתה בא להכשיר את זה, מה אתם מבינים בפשט דברי הרב? עכשיו נעשה פירושים. מה זה בפשט דברי הרב? הרב אומר, פלטה חשמלית, די שיערה עליה מים רותחים מכלי ראשון, לאחר שנקה אותו היטב מכל חשש חמץ בעין. אז מדובר שהפלטה רותחת או שהפלטה צוננת? מה אתם מבינים? צוננת. באיזה מצב הפלטה נמצאת? צוננת. צוננת, זה הפשט הפשוט של הדברים. אי אפשר להתעקש עם ראש בקיר. זה מה שכתוב. עוד שאלות, הסברים, משהו אחר. אבל כתוב פה, די שיערה עליה. לא כתוב בעודה רותחת, לא כתוב בעודה מחוברת החשמל, לא כתוב. וגם זה מסוכן מאוד. מה, פלטה מחוברת החשמל, אתה שופך עליה מים חמים? אני לא מאמין שהרב יכתוב כזה דבר. אז הרב לא כתב את זה, הוא כותב, די שיערה עליה. עכשיו בואו נשאל שאלה. אנחנו יודעים שבכל כלי כבולעו, כך פולטו. אם הכלי הזה בלע על ידי שהוא עומד על האש ואתה מבשל בתוכו, אתה צריך לעשות בהגעלה בתוך מים רותחים שעומדים על האש, מפעפעים ורותחים שיפליט את מה שבלע. בסדר גם. אם הכלי הזה בלע רק מעירוי מכלי ראשון, אז מנקים אותו יפה ומערים עליו מכלי ראשון. לכן, אם יש לך בקבוק של תינוק, אתה בא ואומר, תקשיב, התינוק הזה הוא כבר לא כזה קטן. אני הרבה פעמים מבשל לו דייסה עם סולת, עם כל מיני דברים, ושופך את הדייסה הרותחת לתוך הבקבוק. אז הבקבוק הזה בלע מעירוי מכלי ראשון, אין בעיה. תשטוף אותו יפה, תנקה אותו כמו שצריך. תרתיח קומקום מים חמים, תשפוך לתוכו את המים החמים, בלע על ידי עירוי, יפלוט על ידי עירוי. כמה כלי בולע על ידי עירוי? הגמרא אומרת שכיוון שהתחתון צונן והעליון רותח, אז קיימה לן תתאה גבר, התחתון גובר. אז אם התחתון גובר, אז מה הבעיה? אולי הוא לא צריך הכשר בכלל? אומרת הגמרא לא. אי אפשר דאתם מקרלה לא בלע פורתא. נכון, אתה צודק שהכלי קר. אתה שופך עליו עכשיו עירוי קילוח של חמין, אז נכון שאתה תאה גבר, אבל עד שהתחתון גובר על העליון ומקרר אותו, כדי קליפה הוא כן בולע. בולע קצת. בסדר? אז הוא בלע קצת על ידי עירוי,
הוא יפלט את אותו קצת על ידי עירוי, בסדר גמור. אז אני אקח את הבקבוק של התינוק, אשטוף אותו יפה, נקה אותו יפה, ירתיח מים בקומקום, יערה לתוכו, בלע על ידי עירוי, פלט על ידי עירוי, זה בסדר גמור. אבל אם הכלי הזה הוא רותח, ועכשיו אני ערתי לתוכו מכלי ראשון, אז כמה הכלי הזה עכשיו בלע? הוא בדק כלי קליפה, או שהוא בלע בכולו? כדי קליפה. כשנבלע, הכלי היה רותח, ועירתי לתוכו משהו מעירוי מכלי ראשון. אז הוא בלע בכולו, או שהוא בלע כדי קליפה? הוא בלע בכולו. הוא חם, הוא רותח. מה זה הוא בלע? מה? זה שונה מבישול בכלי ראשון. יפה מאוד, זה כמו בישול בכלי ראשון, בדיוק. עכשיו יש לי כלי ראשון, יש לי סיר נהרוסטה שעומד על גבי האש. ריק, אין בו כלום, אבל הוא חם, הוא עומד על האש. יפה. לקחתי עכשיו את המרק קטריות, חם, רותח, ועירתי לתוכו. אז מה אני אומר? הכלי הזה בלע על ידי עירוי. איך מכשירים אותו? תעשה לו עירוי. מה הוא בלע על ידי עירוי? לא היה צונן שהוא בלע על ידי עירוי. הוא היה רותח, הוא עמד על האש. עד שאני הראיתי לתוכו מרק קטריות, המרק קטריות, הטעם של החמץ, נבלע בכולו. בכל עומק הכלי הוא נבלע. לא צריך לזה מקור? כי הוא בעצם... מה? לא צריך לזה מקור? בסברה הזאת? להגיד, הפוך צריך מקור. מה פירוש הדבר? כל מה שאמרנו, שעירוי מבליע כדי קליפה, בגלל שאתה מערה חמין על גבי צונן. זה הגדר של העירוי. וכיוון שכמה נתתה גבר, אז זה לא בלע בכולו, זה בלע כדי קליפה. זה כי תתאה גבר, תתאה צונן. אבל אם תתאה חם, מה צריך לראיה למה? זה כלי ראשון שעומד על האש, רותח, ושפכתי לתוכו עוד רותח. אז למה שהוא לא יבלע בכולו? מכוח מה אני אגיד שהוא יבלע פחות? הוא כולו רותח. אין פה גדר של תתאה גבר. אתה יודע מה? תתאה גבר מצוין. אז התתאה הוא חם. אז הוא גבר והוא בלע בכולו. תלך על אותו יסוד, תתאה גבר. הוא בלע בכולו. אז ברור שסיר כזה, שאני עמדתי אותו על גבי האש, הוא חם ורותח, ועירתי לתוכו גם משהו חם ורותח, אז זה נבלע בכולו. עכשיו אני בא להכשיר אותו, אז מה תגיד לי? קח אותו, תשטוף אותו יפה, שים אותו צונן על השיש, קח קומקום רותח ותשפוך לתוכו. מה זה יעזור? זה אולי יפליט ממנו כדי קליפה, אבל מה עם כל הבלוע שבלוע בעומק הכלי? לא יצא. איך יצא? שים אותו עוד הפעם על האש, ותן לו להתחמם. אחרי שהוא יתחמם, קח קומקום רותח, תערה לתוכו, ועכשיו הוא יגיד את עצמו, כן? כי עכשיו הכל רותח שם בכלי ראשון, כמו שהוא בלע על ידי כלי ראשון, נפלט על ידי כלי ראשון. אז אתה אומר, הוא צריך הגעלה, במילים אחרות, הוא צריך הגעלה. הגעלה זה קומקום חשמלי, זה כלי ראשון. הגעלה, לא עירוי. הגעלה, הוא צריך להגעיל אותו בכלי ראשון. הוא בלע בכל עומק הכלי. הוא לא בלע רק כדי קליפה. אני הראיתי עליו כשהוא רותח. הראיתי עליו כשהוא רותח. הבליעה שלו בתוך עומק הכלי. עכשיו, מה קורה עם הפלטה? שגולש עליה חמין חמץ, עם חיטה, עם פירורי לחם, עם טריות, עם מקרונים. היא בלעה חמץ. היא בלעה בכולה. מה אתה אומר לי עכשיו? תנקה אותה יפה, תערה עליה מקומקום רותח, והכשרת אותה. אז תרתיח אותה. רגע. איך הכשרתי אותה על ידי העירוי הזה? היא בלעה בעומק של כל הכלי פנימה, ואתה עכשיו הוצאת רק כדי קליפה. מה עם כל השאר שנמצא בפנים? אז זה שאלה, נכון? עכשיו לא אחד ויגיד, תשמע, אתה עושה דמגוגיה, זה לא יפה, באמת, אתה מבלבל פה את האנשים, תהיה אמיתי, תגיד דברים כהווייתם, אין בעיה. בוא, אני אגיד לך מה אתה רוצה שאני אגיד. אני אגיד לך מה אתה רוצה שאני אגיד. דבר תגיד, אדוני, מה, זה לא דומה. שמה באמת זה כלי שאתה מבשל בתוכו, הוא היה רותח, שמת אותו על גבי האש, ועירית לתוכו אטריות ומקרונים רותחים. אז הכלי הזה בלע כולו מחמץ. עכשיו אתה בא לבשל בתוכו דברים כשרים לפסח, איך? זה כלי חמץ.
אתה צריך לעשות בעגלה להפליט את האדם שבלוע. אני מבין? כי אתה מכניס תבשילים לתוך הסיר. אבל פה זה לא דומה. פה זה פלטה שאני מניח עליה סירים. אני לא שם תבשילים על הפלטה. אני מניח סירים על הפלטה. אז זה משהו אחר. זה לא בדיוק כמו שאמרת. בדוגמה שאמרת, עם הסיר הרותח שבת אל האש ושפכתי לתוכו, עירדתי לתוכו מכלי ראשון, מקרון ביציות רותחים, נכון, כל הסיר בלה מחמץ, אני עכשיו רוצה לבשל בתוכו בפסח, אני חייב לעשות הכשר. צריך לעשות לו הגעלה, הוא בלה בכל כולו, בעומק הכלי הוא בלה, בסדר. אבל בנידון שלנו, מה אתה מבשל בפלטה? אתה שם על הפלטה תבשילים, סירים. אז במקרה כזה, אולי באמת לא צריך הכשר כזה כמו שאמרת. פה באמת באנו לסוגיה אחרת. יש רמה, ביורה דעה סימן צדיק ב' סעיף ח'. שם הרמה אומר שאם יש לך שני כלים, ואחד מהם אתה מבשל חלב, בסיר לידו אתה מבשל בשר, בקר, חלק למהדרין ולמהדרין. והסירים האלה נגעו אחד בשני. הקיריים היו צפופות, נגעו הסירים אחד בשני. אומר הרמה, לא מעביר טעם מאחד לאחד. מה? פה יש בשר בקר, פה יש חלב בהמה טהורה. לא מעביר טעם. למה? כיוון שהם יבשים, אז כלי מכלי לא מעביר טעם מאחד לשני ביובש. אם יהיה ביניהם נוזלים, אוי ואבוי. הנוזלים האלה הם קודחים חור בשני הסירים ומערבבים את הטעמים. זה ממש בעיה. אם הם נוזלים בין הסירים. אבל אם הסירים יבשים ונגעו זה בזה, כלי מכלי לא מעביר טעם ביובש. כך אומר הרמה. אומר לו, אמרתי לך דמגוגיה. מה, תרגע, הכל בסדר. מה זה פה? הפלטה בלעה חמץ, אין בעיה. גולש עליה אוכל, חמץ, הכל בסדר. צודק. אבל עכשיו אני בפסח, מה אני לא מבשל על הפלטה, אני לא שם אוכל על הפלטה. אני שם סירים כשרים לפסח על הפלטה. אז כלי מכלי לא מעביר טעם. אם אין נוזלים תחתיהם, לא מעביר טעם. אז תרגע, הכל בסדר. מה אתה עושה בזה סיפור? זה לא דומה למקרה שדיברת מקודם. אתה בסך הכל, יש פה כלי מכלי שלא מעביר טעם. תרגע. טענה מצוינת. טענה מצוינת, אני יכול גם לקבל אותה. תכף תראה בערבון מוגבל, אבל עזוב. הרב, תלך איתנו ביחד. בסדר? איך אומר הרב עובדיה? שומע לנו ישכון בטח. הכל בסדר. אני לא יכול להגיד את זה, הרב יכול להגיד את זה. אז עכשיו, הוא אומר, מה אתה רוצה? הנה, הסיר הכשר לפסח, שמתי אותו על הפלטה, רק ניקיתי אותה. לא עשיתי להכשר לו כלום, רק ניקיתי אותה. איך יעבור הטעם? מה אתה רוצה? הפלטה יבשה, הסיר יבש, שמתי אותו על גבי הפלטה, הכל בסדר, לא עובר טעם מכלי לכלי. אז תגיד, זה חלב וזה בשר, בסדר? זה חמץ וזה כשר, בסדר? כלי מכלי לא מעביר טעם ביובש. אז אם כן, לא הבעיה. הכל בסדר גמור, לא קרה שום דבר. התשובה היא, רבותיי, בכמה אנפה זה לא נכון. קודם כל מה שאמרת, הכל נשאר נכון, כל עוד שהסיר באמת יבש והפלטה יבשה. אבל חסר לך, שאתה ביום שישי שמת את הסיר הכשר על השיש, והשיש היה רטוב, וזה לא רחוק שהשיש יהיה רטוב, ואחר כך לקחת אותו ושמת אותו ביום שישי, אין בעיה של בישול, כן? ביום שישי שמת אותו על הפלטה בעודו רטוב. מה קרה באותו רגע? ישר עבר לך טעם של החמץ מהפלטה, הופ, לתוך הסיר, ויצר לך בעיה בכל האוכל. נכון? יפה. אותו דבר, אם לא קרה את זה ביום שישי, אתה באת ואמרת, טוב שהייתי בשיעור, שמעתי, אומר לי שתו, תקשיבי, הכל יבש לחלוטין, שימי לב, אם לא, יהיה פה סיסו ושמחו, ומעכשיו אני מודיע לך, אם את עושה את זה, אל תבואי לשאול אותי מה הדין, אני לא אענה לך, אז זה לא קורה, את מבינה? אומרת לו, וואו, איומים יותר מחומני, מה קרה? מה זה האיומים האלה? אומר לה, זה המצב. את לא שואלת אותי את השאלה הזאת. אומרת לו, בסדר.
והיא מסכנה, שמה שם מגבות, שמה סמרטוטים, שמה שלא יהיה רטוב, שלום. הכל יבש, הכל שמה זה, בעלה שלא תנו, הנה נכנסה שבת, תסרטן, ערבתן, ניגבתם את הסירים, אומרת לו יבש לחלוטין כמו הנגב, אומרת ברוכה תהי מכל העמים, חזק וברוך, בבוקר הוא קם ביום שבת ללכת להתפלל בנץ, והיה על עשנו כעשן הכבשן, איזה ריח יוצא מהמטבח, הוא נכנס למטבח, סיסו שמחו ליהודים, החמין הכשר לפסח גלש, וזחל מתחת לסיר, ונכנס בין הסיר לפלטה, ונהיה בלגן, ואשתו מרגישה את הריח וקמה איתו ביחד ואומרת לו, תקשיב, אל תשאל אותי מה הדין, כי אני לא אענה לך. על המים שנכנסו מתחת לסיר, בין הפלטה לסיר, אני לא אענה לך מה הדין. הוא אומר לו, רגע, מה? את עכשיו מוסיפה לי שמן על המדורה? הוא אומר לו, לא. מה שאמרת לי, אני אומרת לך בחזרה, זה הכל. אני נזהרתי שזה יהיה יבש. נכון אמרת לי שיהיה יבש? היה יבש. עכשיו זה גלש. נכנסו מים בין הפלטה לבין הסיר? נכנסו מים. זאת אומרת, אתה לא יכול ליצור מצב הרמטי, לקחת שני כלים, להגיד, תן להם לגוע אחד בשני, ותסמוך על הסמוך, שזה לא יירטב. זה לא יקרה. זה לא יקרה. גם השי שיהיה רטוב, עם כל האיומים שלך והזרות שלך, וגם האוכל יכול לגלוש, ויכול לקרות 101 דברים, זה לא קורה. לא, אנחנו בני אדם, לא מלאכי השם. ואז באמת יהיה לך תסבוכת, נכון? אז צריך להכשיר את הפלטה. זה דבר ראשון. דבר שני, רבותיי, יש פה טעות בשורש ההלכה. מה שהרמה כתב בסימן צדיק ב' סעיף ח', שכלי מכלי, כשהם יבשים ונוגעים אחד בשני, לא מעבירים טעם, זה בדיעבד, לא לכתחילה. הרמה לא מתיר שסיר בשרי ייגע בסיר חלבי לכתחילה, כשהם יבשים ואין ביניהם נוזלים. זה בדיעבד, הרמה דיבר. עכשיו אתה בא לשים פה את הסירים, מלכתחילה, אתה הולך לשים סיר כשר לפסח יבש, על פלטה חמץ יבשה. אסור לעשות את זה לכתחילה. בדיעבד אם תעשה, זה לא יקרה כלום, האוכל יישאר כשר. האוכל יישאר כשר. אבל לכתחילה אסור לעשות את זה, נכון? אז מעיקר הדדינה בכלל היה אסור לך לעשות את זה. אתה צריך להכשיר את הפלטה, אסור לשים את זה עליו. דבר שני, גם אם תמצא דרך, לא יודע מה, שזה מותר לכתחילה והכל, ברגע שיהיו נוזלים, הלך הכל. נגמר הסיפור, לא יעזור. זאת אומרת, לא יכול להיות שהרב עובדיה בא מתוך הנחה ואומר, רגע, הפלטה זה לא דומה לסיר. נכון, היא רותחת, היא חמה, גודש עליה אוכל חם והיא בולעת בכולה. אבל מה הבעיה? אני לא שם אוכל על הפלטה, אני לא שם אוכל בפלטה, אני שם אוכל בסירים. והסירים כשרים, שמתי אותם על פלטה חמץ. לא, לכתחילה זה אסור, וגם חוששים שהם יהיו נוזלים. אז לא יכול להיות שהרב עובדיה יתיר את זה, לשים על פלטה חמץ סירים יבשים של כשר לפסח, נכון? אז זה נפל. אז הרעיון הזה נפל, וזה לא דמגוגיה מה שאמרנו. כל מה שאמרנו היה נכון. לא דמגוגיה. דמגוגיה זה שרצה לעשות את הפוישטיק הזה, ולהגיד לא, זה דומה לרמה. זה לא נכון. זה הדמגוגיה. האמת צריך להכשיר את הפלטה. חזרנו לשאלה הקודמת. אם אתה מכשיר את הפלטה, מה מועיל להראות על פלטה צוננת, מים רותחים מקומקום רותח, בו בזמן שהיא בלעה באותה רותחת, והיא בלעה בכולה. היא לא בלעה רק כדי קליפה, היא בלעה בכולה. אז איך האירוע הזה של הרותחים על גבי צונן יכשיר אותה? הוא יוציא ממנה רק את הקליפה. השאר יישאר בלוע בפלטה. זה השאלה שיש על מה שכתוב בחזון עובדיה. אז יש כאלה שאומרים, נכון, אבל לא הבנו את הרב נכון. הרב מתכוון שהפלטה רותחת. קודם כל זה לא כתוב. זה לא בפשט הדברים בכלל. אבל הרב מתכוון שהפלטה רותחת. גם אם נאמר שכן. אז דבר ראשון זה סכנה גדולה. להראות קומקום רותח על פלטה מחוברת החשמל רותחת. סכנה שאין כדוגמתה, ואני לא מאמין שהרב יגיד לעשות דברים כאלה מסוכנים. דבר שני, דבר אחד יגיד, אתה יודע מה? לא. הרב מתכוון שתחמם את הפלטה חזק, תן להם לדלוק איזה חצי שעה, תנתק אותה מהחשמל, היא עדיין רותחת, תעמיד אותה בשיפוע כשהחשמל למעלה,
ותעלה את המים החמים על הפלטה, ככה בעודה רותחת. קודם כל זה דברי נבואה. זה לא מה שכתוב ברב, אתה מעמיד פה אוקימתות. יש גם גבול כמה אוקימתות אפשר להעמיד במה שלא כתוב. יכול לדחוק פה, לדחוק שם, אבל לבוא להגיד משהו חדש ולהגיד זה מה שכתוב, אי אפשר. זה לא מה שכתוב. זה דבר ראשון. דבר שני, יש כאלה שהם אומרים לך לא, נכון, זה לא כתוב, אבל זה בין השיטים. בין השיטים, כלומר, יש בין כתוב לכתוב, יש שורה, נכון? אז זה כתוב ברווח, בשורה של הרווח. אז זה כבר לימד אותנו אחד הרבנים, שמישהו אמר פעם איזה חידוש, אומר לו, תגיד, אתה בטוח שהחידוש הוא אמיתי ונכון? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, אני חושב שזה ניתן בהר ממול הר סיני, זה לא בהר סיני. ממול הר סיני. בין השיטים זה ממול הר סיני, זה לא בהר סיני. תגיד מה כתוב, מה אתה עכשיו מכניס לי פה דברי נבואה שלא כתובים בכלל? אתה אומר לי בין השיטים, זה לא כתוב, נו מה, אתה עכשיו ממציא להמצאות. זה לא כתוב בהר. עכשיו, דבר נוסף רבותיי, תבדקו. אני עשיתי ניסיון. פלטה רותחת שמחוברת לחשמל, בזהירות, תפסתי אותה באלכסון, שפכתי עליה מים חמים, לא קורה לה כלום. המים פשוט קופצים ומתאדים. הם לא יכולים להשפיע שום דבר. הם לא מספיקים לעשות שום דבר על הפלטה. ברוב שהיא רותחת, המים לא יכולים לפעול עליה. הם רותחים וקופצים. לא עושים הגעלה. אז לא. אז לכן אומר חכם בן ציון בשלום, אתה יודע מה הפתרון? בוא אני אגיד לך מה הפתרון. אבל תפוס את הכיסא חזק, ואל תיבהל ממציאות שתופחת בך בפנים. אנשים נבהלים. אומר הרב בן ציון, לא, תהיה מציאותי. הפלטה בלעה בכולה, כשהיא בלעה היא הייתה רותחת? כן. נשפך עליה אוכל רותח? כן. היא בלעה בכולה? כן. אומר הרב בן ציון, יפה, תביא מברג, תפתח את הברגים מהצדדים, תשערע את המכסה של הפלטה, קח אותו להגעלה, תעשה לו הגעלה, תחזיר אותו, תסגור את הברגים, הפלטה שלו מוכנה לפסח. הבנת? כן, שלום ביי. זהו. שאומר, כל הרב, אתה רציני? כן. זה לא מעשי, גם אני מסכים איתך, אבל זה מה שצריך. זה מה שצריך. למה לא מעשי? אתה יכול? תעשה. לא יכול? אתה לא יכול להכשיר את הפלטה. הבנת רבי שלום? בלי דמגוגיה. הרב בן ציון היה ישר. אמר, אדוני, זה מה צריך. אתה יכול את זה, גם זה מועבר לגבי המיקרוגל. אומר, דנים, אין מה לדון. המיקרוגל בלע, העדים לא יפליטו. אתה רוצה לעשות לו הכשרה? אין בעיה. תפרק את המעטפת הפנימית, שלוף אותה, תכניס אותה לעגלה, תציר אותה בחזרה, סגור את הברגים, הנה המיקרוגל כשם. לא, אין מיקרוגל. זה הכל. זה כרטיס. לא משנה. הוא אומר, זה מה שצריך. אנשים פחדים להגיד לך מה צריך, כי אומרים, אתה נשמע לא נורמלי, כן? חמציון אומר, לא נורמלי, לא כן נורמלי. זה מה שצריך. זה ההגדרה. אתה יכול לעשות את זה? בבקשה, לא יכול. אז לא יכול לעשות את זה. אז אל תרפס לי כל מיני פתרונות, כסף. אין לך פתרון. אתה יודע מה אתה רוצה, אבל זה מה צריך. הבנת מה צריך בפלטה? מה צריך? הגעלה. אתה יכול לעשות הגעלה? תעשה. לא יכול לעשות הגעלה? מה? נייר כסף לא אומר. אל תתחבש. מה? נייר כסף לא אומר. כן, הגענו לנייר כסף, אתה כסף. עוד הגענו לנחושת. ברוך אתה אדוני אלוהינו, העולם, שהכל נהיה בדברו. רציתי לקחת ממך שהיה בחמץ, להפוך אותו לקשר לבזר. חיכיתי אותו טוב ולקחתי אותו להגעלה, אמרתי לו, תכניס אותו 20% בפנים. כן. מלמעלה עד למטה. אמרתי לו, מה שיצא. על החלוטין. על אחריותי עובד מצוין עד היום, קשר לפסח. אתה צודק 100%, אבל צריך לדעת דבר אחד, אתה צריך אחרי זה לשים את זה יומיים בשמש להתייבש, ורק אחר כך. אם אתה מיד אחרי שאתה מביא את זה הביתה, אתה מחבר את זה לחשמל, אם יש לך ממסר פחת, אז בסדר, אם לא... אז מין חשמלאי. לא, אז זה מין חשמלאי. תחת הסידור בבריקת ברקים ורעמים, ותברק בשם המחבר. זה הכל. זה קצר בטוח, כן? זה ברור. אבל את הפרט הזה החסרת, כן? זה פרט חשוב. פרט חשוב. כן, אתה צודק, יש הרבה כלים כאלה. אין להם כן, יש שם כרטיס אלקטרוני, שום פנים באופן, הוא הלך. תכניס אותו למים, הוא הלך. בסדר. אז עכשיו צריכים למצוא פתרונות לפלטה.
צריכים למצוא פתרונות. זאת אומרת, מה שכתוב בחזון עובדיה זה באמת חידוש, ולא ברור למה הרב מתכוון. ממש, הרבה האחרונים תמאים על זה, כאילו, מה הרב אומר? אם הרב יגיד לך, לא צריך הכשר. אז תסביר לי למה לא צריך הכשר. הוא בולע כל הזמן. בכל שכן בימינו, שרגילים לחמם על הפלטה סלופים וחלות ופיתות ובורקסים וכל מיני דברים כאלה. בדרך אגב, רבותיי, טעות חמורה ונוראה. הרבה אנשים חושבים שאם שמת נייר אפייה, אז זה לא בלע. צריך לדעת דבר אחד ברור. הנייר אפייה במקור שלו הוא נקבובי. סותמים לו את החורים עם שמן מוצק. מרגילים על דברים כאלה. ברגע שאתה מחמם אותו, הוא נהיה נקבובי נוזלי. ואז הוא יוצר חיבור גמור לכל מה שנמצא בשני הצדדים שלו. ראיתי באחד הספרים שהוא כותב שהנייר אפייה זה חציצה גמורה, למרות שאנחנו רואים שמחממים אותו, נוצרים נוזלים למעלה ולמטה והוא לא מבין למה. הוא אומר, אני לא מבין למה, אבל הוא אטום והוא לא מעביר. הלו, אולי תברר, אתה רואה שזה לא ככה, תברר. לא, הוא אומר זה אטום. זה לא אטום, זה נקבובי וזה מעביר טעם. מה שיש עליו מבושל? כן, מה? מה שיש עליו מבושל? מחומה. לא, מה שיש עליו. נו. אין בבעיה של בישול בשבת? על השמנונית שלו? כן, מבושל, אין בעיה. הרב, שמענו על הנייר הזה דרך אגב, מרב חשוב, שהוא לפחות עושה חציצה כזו, שזה לא יחשב בליעה ביובש, אלא צריך רק הגעלה. מה הרב אומר על זה? צריך להעריך על זה, לא עכשיו. בסדר? לא עכשיו. עכשיו, אז ממילא יוצא לנו עכשיו, שבמקרה כזה צריכים להכשיר את הפלטה. להכשיר את הפלטה זה כמו שאמרנו, טס אל הגעלה. למה? כי להראות עליה בעודה צוננת, זה לא יפתור את הבעיה. להראות עליה בעודה רותחת, אמרנו, המים קופצים ולא עושים את הפעולה של ההגעלה. הרב, לגבי זה, אחרי הקילוח הראשון, אם תעשה עוד, תתמיד טיפה עוד בקילוח עוד כמה שניות, זה יקפוץ בהתחלה, אבל אחרי זה לא יקפוץ כמו שזה בהתחלה קופץ. זה אחרי שכיבית את הפלטה. ברור, כן. אבל לא שהתקררה. רגע, עכשיו קודם כל אתה צריך להביא ראיה שפלטה כזאת שבלעה בעודה רותחת וגופי החימום פועלים, אפשר להכשיר אותה אחרי שכיבינו את גופי החימום. אבל לא, מיד בשנייה, תוך דקה אנחנו... תוך דקה, תראה, אתה צריך לדעת שבהלכות הגעלה יש כמה כללים שהם א' ב' בדיני הגעלה. אחד הדברים ממש יותר, שאם יש לך גם איזה כלי של קרן או של דברים כאלה שאתה רוצה להגיד אותם, אפילו שקרן גולעת וקולטת, לא מועיל להגעלה. למה? אם תהיה הזעקה תודיעו לנו, נרד למטה. בסדר? זה רק התראה, נכון? כן. השם יעזור. אז הוא אומר, למה לא מועיל? כי הבן אדם אומר לך, תשמע, תגיד. הוא אומר לו, זה יבקע. הוא אומר, יבקע עליי. מה אכפת לך? הוא אומר, מרן, לא מועיל לזה הקלה. כיוון שחיישינן דילמה, חייסלו דילמה פקעה, אז חכמים גזרו שלא עושים עגלה לכלי הזה. לא עושים לזה עגלה. הבנת? זאת אומרת, יש מקומות שמרוב הפחד אתה לא עושה את ההקלה טוב. אז חכמים אומרים, כלי כזה לא מגילים. לא מגילים. ולכן הרבה אחרונים אומרים שסוגים מסוימים של פלסטיק או אני יודע מה, דברים כאלה, שאתה פוחד שזה יתקלף לך או יתקלקל לך או משהו, אז אתה אומר להוא, תעשה מהר, תרמים תוציא, לא מועיל להם עגלה. למה? דילמה, חייס עליי, דילמה פקה. אז אתה לא תעשה את העגלה טוב, אז גם פה. אתה מבין, עכשיו אתה דבריך לשיעורי. אתה אומר לו, תשמע, לא כשזה מחובר, אלא מיד אחרי שניתקת, ותשפוך את זה בהתחלה, ובהתחלה זה יקפוץ עליך, אבל אל תפחד, אחר כך זה לא יקפוץ עליך. אנשים כבר לא עושים את ההגעה כמו צריך. לא סומכים על הגעלות כאלה עם חששות ופחדים. למרות שבן אדם אומר, אני לא מפחד, אין בעיה, אני אעשה. אבל חכמים חששו. אבל הפתרון לפלטות שלנו, רבותיי, יש פתרון. דבר ראשון, אתה מנקה את הפלטה יפה, תסיק אותה למשך חצי שעה ליתר ביטחון, אחר כך תשים עליה 2 שכבות של נייר כסף, ואתה יכול להשתמש בה בפסח לכתחילה. למה? אחרי שניקית אותה יפה, ובוא נגיד שההישג שעשינו לה הוא לא עגלה ולא ליבון קל.
כי זה לא פשוט שזה ליבון שאפשר לסמוך עליו, החימום של הפלטה. למה זה ליבון? לא ליבון קל, מה? אז זה לא בדיוק ליבון קל. תשמעו את השאלה, אני אסיים, אני אנסה לענות לך, בסדר? אבל בוא נגיד, שמתי עליה שתי שכבות של נייר כסף. אחרי שניקיתי אותה טוב, שמתי עליה שכבה של נייר כסף. עכשיו, אני יכול לשים עליה סירים. אני יכול לשים עליה סירים, בלי בעיה. למה? איך יעבור הטעם של החמץ לסיר? הרי יש כאן 3 כלים. יש את הכלי שבלוע מחמץ, שעליו יושב הנייר כסף, בין שניהם אין נוזלים, ואני שם עליו את הסיר. זאת אומרת, עכשיו אני כן מסתדר עם הרמה ביורדה בצדיק בית סעיף ח'. כי הרמה אומר, כלי מכלי לא מעביר טעם. אבל אמרת לך תחילה לא. אומר, אתה צודק. אני לא שמתי את הכלי הכשר יבש על הפלטה החמץ יבשה. זה כלי מכלי שאמרתי לך תחילה לא לעשות. זה בעיה. אני שמתי את הנייר כסף על הכלי החמץ. ובו אין לי אוכל, אין לי תבשילים. מצוין. עכשיו אני שם על זה סיר, אין אף אחד שעושה את זה. כלים כאלה לא מעבירים ביובש. תגיד, רגע. מה יקרה עכשיו אם זה יגלוש לך, האוכל הכשר, יגלוש לך עכשיו על הנייר כסף? אוקיי, מה יקרה? לא, מה יקרה? זה בין שני הכלים. לא יעבור לנייר השני. מה יקרה? לא יקרה שום דבר. האוכל הכשר לפסח יגלוש על הנייר כסף. בסדר. זה מגיע ברוטב לחמץ שנמצא למטה? לא. לא. אז אין לי בעיה. גלש. עכשיו האישה אומרת לבעלה, אמרת שלא תענה לי, נכון? עכשיו גם אני לא אענה לך. הנה, גלש לך עכשיו האוכל הכשר על הנייר כסף. איך אומרים? תאכל את האוכל שבישלת. אבל אין בעיה, אני אוכל, כן. האוכל בסדר גמור, אין שום בעיה. אפשר לאכול את זה לכתחילה, הכל טוב. ודאי? פעם שעברה גלש צעקת עליי, עכשיו נהיה טוב? הוא אומר, לא, אז לא יהיה נייר כסף. עכשיו יש נייר כסף. אז מה שקרה, שהנייר כסף נהיה כשר לפסח. כי הוא בלע אוכל כשר לפסח. מצוין, בסדר, כן? הוא בלע אוכל כשר לפסח. יופי. מה קרה? לא נוצר קשר של נוזלים בין הנייר כסף לבין החמץ. אז אין לי בעיה איתו. הכל בסדר. אז למה ביקשנו נייר כסף כפול? כי אם עכשיו אתה תבוא לשים על הנייר כסף הזה את המצות הכשרות לפסח, המצות התימניות, הספרדיות, או אני יודע מה, כל מיני תבשילים שאתה רוצה לחמם אותם על הפלטה, פה יהיה לך בעיה. למה? הרי אין נוזלים. אבל מה אמרנו? שאסור לך לקחת סיר שיגע בסיר אחר ביובש. לכתחילה, אסור, נכון? אבל בוא תראה מה קרה. יש לך סיר תחתון שזה הפלטה חמץ, ויש לך סיר עליון שזה הנייר כסף, עם האוכל הכשר, עם המצות, שאתה נוגע, אחד נוגע בשני. לא, זה לא פה, זה לא פה. זה קרוב. זה לא פה. זה לא פה. זה לא פה בגדלת. השם ישמור. טוב, אז הבנו רבותיי? רגע. אז לכן, אם אני שם נייר כסף אחד, אז אני לא יכול לשים את המצה על הנייר כסף. כי עכשיו, אומנם זה לא יעביר טעם, אבל מה שיקרה, אני כבר לא בלכתחילה. אני כבר לא בלכתחילה. זה לא פה, אבל יש פה פיצוצים. זה פיצוצים, זה אימונים. שמע, שירתי בצבא, אולי שמו את המיטה. השאלה אם ליתר ביטחון לא כדאי לרדת. אין בעיה, אני שירתי בצבא, אתם לא רוצים לסמוך עליי. אוקיי, בסדר, בואו, השם ישמור. אתה שירת בצבא בתור טוראי. השם יעזור. רבה. השם יעזור. אותה תגן עליהם. בואו נמשיך. אז עכשיו, זה כבר לא לכתחילה, נכון, זה לא יעשה, זה לא לכתחילה. מה שאין כן, אם אתה שם 2 שכבות של נייר כסף, אז הכל מסודר. למה? אני שמתי עכשיו את הכלי עם הכשר, על גבי נייר כסף שחוצץ בין הכלי שלי לבין הסיר החמץ שנמצא למטה, כן? ואז 2 סירים, אחד אסור ואחד מותר, לא נגעו אחד בשני. אלא מה קרה? הפלטה נגע בנייר כסף, והנייר כסף נגע בנייר כסף שמחזיק לי את המצה. אז זה בסדר. אני יכול לעשות גם משהו אחר.
אני יכול לשים רק שכבה אחת של נייר כסף, של עבה. אבל להזהיר את בני הבית. לא שמים על הנייר כסף הזה מצות לחמם. שמים אותם בתוך תבנית חד פעמית, ואותה שמים על הנייר כסף. זה גם יהיה בסדר. כי שוב, אין פה כלי שנוגע בכלי שאחד אסור ואחד מותר. למרות שהם יבשים. כי זה לכתחילה אסור. אז מה עשיתי? עשיתי את הכלי החמץ למטה. הכלי שמעליו זה הנייר כסף. אבל לא שמתי על הנייר כסף, כי אז זה נהיה כלי שנוגע בכלי ביובש. זה לכתחילה אסור. שמתי עליו את התבנית החד פעמית ושמתי את המצה בתוכה. ואז זה בסדר גמור. כי התבנית החד פעמית נוגעת בנייר כסף. הנייר כסף נוגע בפלטה, אבל אין קשר בין הפלטה לבין האוכל, לבין הכלי שמחזיק את האוכל. אין קשר. זה בסדר. אז לכן העצה היא לנקות את הפלטה יפה, להסיק אותה לכתחילה חצי שעה. אז למה הרב הזה גם? אני אסביר. ואחר כך לשים עליה 2 שכבות נייר כסף, ואז אתה יכול אפילו לחמם את המצות על הנייר כסף העליון במשך הפסח. יש את העבה הזה שמוכרים, העבה. זה לא משנה, עבה או לא עבה, זה עדיין כלי שנוגע בכלי. אז אני הולך לעשות פעם ראשונה עכשיו בשנה, כאילו, 2 עטיפות של העבה הזה. אל תשים 2 עטיפות. מה הבעיה? תשים אחד עבה ואחד עבה. כן? לא צריך שניהם עבים. לא צריך שניהם עבים. רק שכל השנה נמצאת הפלטה מכוסה. כן. כל השנה היא מכוסה, אין מצב ששימה עליה. כן, אצלי כל השנה היא מכוסה. מה תמיד זה עכשיו? אם הפלטה שלך כל השנה מכוסה בנייר כסף. לפחות 1, 2 לא משנה, והנייר כסף הזה אף פעם לא ניקב וזחל. למה זה לא עומד? זה עבה. לא, אצלי זה הדק, אבל כל השנה היא מכוסה. אני אומר לך את העובדות. אם הנייר כסף שלך עבה, ואף פעם לא קרה שהוא נקרע או נסדק וגלש אוכל של חמץ וחלחל ונבלע בפלטה, הפלטה שלך בסדר גמור. תחליף רק את הנייר כסף. תחליף את הנייר לא כסף. צריך להסיק אותה? לא צריך להסיק אותה שום דבר. היא לא בלעה. היא לא בלעה. צריך רק לבדוק שבאמת זה כל השנה ככה היה, כן? בפלטה זה יכול לקרות. כי אין הרבה לשים סירים, להוריד סירים, לשים סירים כדי שזה יקרה. שמים את הכל ביום שישי, מוציאים בליל שבת, אחר כך מזיזים קצת בליל שבת מכאן לשם, בשבת בוקר מורידים את זה. כמה תנועה יש על הפלטה שזה יקרה, בוא נגיד. אתה שם הרבה או לא נקרא, אי אפשר, לא יכול לקרוא. כן, לא נקרא. אז יכול להיות מצב כזה שהפלטה באמת הייתה קשרה ונשארה קשרה. זה לא דבר... אין לי בעיה לחבר. רחוק מהדעת. אפילו שאין לי בעיה. אבל כל השנה אצלי עם העבה. המסוכן הזה שחותך אפילו את העור. מצוין, ולא קרה אף פעם שזה נקרא או נסדק ונכנס לשם גלש, לשם משהו חמץ, היא קשרה לפסח. הפלטה שלך קשרה לפסח. בוא נגיד, נהיה יותר קיצוניים. אתה יכול להוריד את כל הניירות כסף ולהשתמש בה בפסח ככה. ככה, תשתמש בה. שעשה עירוי לכבל. עירוי לכבל, הרב. מה? שעשה עירוי לכבל. לא, אבל הרב לימד אותנו תמיד שבגלל שיש מחלוקת לגבי הפלטה, גרום לכסף. בסדר, זה כבר צדדים הלכות אחרות, כן, של דיני שהייה בחזרה. אבל לא מצד דיני פסח. אבל הרב לפי זה, אז למה למדנו בשנים קודמות מהרב, שהחצובות של הסיר מספיק עירוי מכלי ראשון, זה מה שאני עושה. החצובות שהסיר נשאר עליהם, השחור הזה, בגז. חצובות. עירוי מכלי ראשון? כן, הרב לימד אותנו שמעת את זה ממני? אז בבקשה, תביא את ההקלטה. ברוך השם, כל השיעורים מוקלטים. אם אתה תביא לי הקלטה כזאת, יש לך $100 מוכן. הרב שמע... אני ממני נלמד, רק מהרב, ממני. לא, מאיר, אתה בעצמך סיפרת שאתה הולך לכוללים, אתה רואה בשדות זרים. לא, אני לא לוקח את זה כהלכה פסוקה, מה שאני הזכרת את עצמך. מה זה הלכה? זה לא למעשה, זה רק הלוכה, לא למעשה. התחיל לראות בשדות זרים. הוא דומה לי שישב במקום שלי והתפעל בסיפור שלי. ברוך השם, אני שמח מאוד. אני שמח שלומדים תורה בכל מקום, אין שום בעיה. אני מאוד שמח. תלמדו כל הזמן, בכל המקומות, עם כל הרבנים. הכל בסדר גמור. אבל זה לא נכון, הרב, זה לא נכון מה שאמרתי כאילו. לא. מה שהוא אומר. ניר,
על פי עד אחד נאמן באיסורים. הוא אומר שלא היה דבר כזה. אני לא אמרתי, כאילו אם זה מטפטף מהסיר, אז מספיק אלוהים מקומקום חשמלי. הרב אמר שהוא אם אומר, אתה רוצה להחמיר, אז תעטוף את זה בזה. על המשקל של מה שהוא מדבר עכשיו, אמרנו מרב חשוב שהוא ההנהגה שלו, אני חושב שהוא אומר את זה ושצריך לעשות את זה כולם, שכל השנה כולה לא לשים סירים רטובים על הגז עצמו, כל השנה כולה, שגולש בשר וחלב, מה שעושה המבער זה רק את הקצוות של הקיריים, הוא שם אולי מלבן אותם אפילו, אבל שאר הקיריים זה בולע וזה צריך שם ליבון. זה לא עושה ליבון, אז הוא אומר כל השנה כולה נותן הוראה במשפחה לייבש את כל הסירים לפני ששמים אותם על הגז. זה שמענו אולי בצימרים וזה, השאלה, מה הרב אומר על זה בבית? בוא נאמר ככה, רוב האחרונים לא כותבים ככה. אבל הטענה, זה בדיוק מה שהרב אומר עכשיו. שבשר וחלב הם יותר הבלה, אז שם מספיק ליבון קל. אני אומר לה, כיוון שנעשה ליבון קל... מה יותר הבלה? ברגע שזה בעלה עוד פעם, אלא כן לפי השיטה של זה, של הרב זלמן. לא סרגל רבנו זלמן. שזה בולע אחד אחרי השני. לא, זה יותר הבלה, ברגע שזה יותר איך יותר הבלה? בלה בשר עכשיו, אחרי שעה בלה חלב. אבל ברגע שזה בלה בשר, זה יותר. האש שורפת את זה ועושה ליבון קל. כן. כיוון שזה ליבון קל, זה מוכשר. אז לא עושים אחרי שעתיים, תשים חלב, והחלב יגלוש. אז הבשר כבר נפלט, כי הליבון קל שרף אותו. זה מה שאני עושה, אני עושה אותו 10 דקות, על ריק, מחבים אותו 10 דקות, אבל גם אני עושה לו עירוי מהקומקום החשמלי. תעטוף אותו בנייר כסף, הכי טוב. תעטוף בנייר כסף, כי יש שם גם עוד בעיה שאמרתי כבר כמה פעמים, לנקות את זה לגמרי לחלוטין, שלא יישאר על זה שום שאריות. אני עושה את זה, מדליק 10 דקות, ואני עוטף. אני עוקף, כביש עוקף מחלוקת. מצוין, זהו. אם אתה עוטף את זה בנייר כסף, אתה מסודר לחלוטין, תזמין אותנו אליך הביתה, נאכל ונשתה אצלך בלי נדר, אנחנו סומכים על הכשרות שלך, הכל בסדר גמור. אשתי תשמח עם הרב יום. כן, אני אשמח אם תזמין. אני לא אבוא בלי שתזמין, אבל בסדר. ברוך השם, אתה עושה את הכל טוב, הכל בסדר גמור. טוב, אז רבותיי, תראו כמה הלכות יש בהכשרת כלים, זה לא פשוט בכלל, ממש לא פשוט. לכן פלנצ'י כותב שהוא באזמיר הנהיג שבכל נקודה שהיה שם מקום של הכשרת כלים, הגעלת כלים, הוא היה שם תלמיד חכם, שיהיה שם, לידו. למה? אנשים לא יודעים את כל החילוקים, כל ההבדלים, ועושים לפעמים דברים שצריכים ליבון, עושים להם הגעלה, צריך הגעלה, עושים להם עירוי, מבלבלים ומערבבים את הדברים ומכניסים כלים בני אומן, בשרים וחלבים בתוך אותם המים, ולא תמיד יש 60 המים כנגדם וזה יוצר בעיות. אז לכן גם הרב עובדיה כותב שתמיד מלמדים את אלה שעושים הגעלה לשים בתוך המים חומר פוגם. לשים לו מים חומר פוגם, ככה זה נפרד גם, וזה חוסך הרבה שאלות והרבה בעיות, כי אנשים לא תמיד מודעים לכל הכללים ההלכתיים ויכולים לגרום בעיות. כמו סיפר לנו הרב אמנון חגיגי, שלקהילה שלו עושה הגעלה, פעם, יום אחד בשנה בערב פסח. הקהילה? לקהילה שלו. כן. אבל לתל אביב לא יודע דווקא הקהילה שלו. הוא 4 שעות נמצא שם, מ-9 עד 1, זה הזמן שהם עושים את ההגעלה, הוא לא מאשר ששום כלי ייכנס להגעלה לפני שהוא אישית בדק אותו, אומר יהיה התור כמה שיהיה ארוך, שום כלי לא נכנס להגעלה לפני שהוא בדק אותו אישית. 4 שעות. מ-9 עד 1 הוא נמצא שם בעצמו. לא פשוט, כי זה צריך להיות נקי מכל חציצה, וצריך להיות שלא יהיה על זה מדבקות, ולא יהיה על זה דברים, ואנשים לא מודעים לכל הכללים. ואז תעשה לי הגעלה, חשוב להכניס להגעלה, הכניס למים, הוציא לו המים, שלא מדבר גמרנו. זה לא בדיוק ככה. יש הרבה הלכות, ראיתם? הנה פה, תראו כמה הלכות יש. וגם, בוא נגיד, זה שעושה את ההגעלה. כולו מגעיל, הוא לא מישהו כזה, איך אומרים, הכי מבין גדול בעולם. כן, בינינו, לפעמים יש להם גם כן נטייה. אתה צריך, כן, גם זה צריך. למה? כל כלי זה עוד 5 שקל, צריך פרנסה. צריך? כן, צריך. הוא לא אמר למי, זה צורך שלו. זה הגעלה. ולפעמים זה כלים שעושים בכלל עכשיו. הם בסדר, הם צוננים. ואני כבר לא מדבר שיש מחלוקות בין הספרדים והאשכנזים, ואז גם כן
היינו פעם באיזה מקום, היו עושים עגלה. סתם אני עובר, אני מסתכל, אני לא מעיר לאנשים מערות, אין לי כוח בשביל זה. אבל אני עושה מה רע? אני עושה עגלה, אנשים עומדים בתור, עושה עגלה, אני מסתכל, המים לא מפעפעים. תקשיבו, המים שלו לא מפעפעים, מה קורה פה? הוא אומר, הרב, נגמר לי הגז, מה אני אעשה? תעצור את העגלה, מה אני אעשה? הוא אומר לי, לא, מסכנים האנשים, אני מרחם עליהם. מה אתה מרחם עליהם? אתה לא עושה להם עגלה, מה אתה מרחם עליהם? ממש, ואני, אחרי שאני אומר לו, הוא ממשיך. מה אתה יודע, תקשיב, חבל על העולם הבא שלך. תתקשר למישהו שיביא לך בלון גז, כשיעלה כמה שיעלה, המים לא מותחים. אתה חייב להוציא פה עוד מעבר למטה. מה אומר לך? אז הוא התקשר לחבר שלו, אמר לו, תשמע, תבוא, הרב פה אומר שצריך, וזה ניסה עכשיו, לא יודע מה עושה בסוף. ואנשים מה? אנשים מבינים מה קורה? רואים בן אדם עומד עושה עגלה, יש לו כיפה יפה על הראש, אני מקווה שהיא בסדר, והוא עושה עגלה, והם עומדים בתור, ועושים שם עגלה. מה זה? זה ממש, תדע לך, היה שנה אחת, מישהו נשאר עם העגלה ממש עד אחרי חצות של ערב פסח, אז כבר יש הלכות הרבה יותר חמורות בהכשרת הכלים, הרבה יותר חמורות. והוא נשאר עכשיו, אתה לא מבין איזה תור היה לו. איפה ישנתם? איפה הייתם עד עכשיו? מה? פתאום הודיעו לכם שמחר פסח? אני לא מבין. מה, תבוא את זה גלה ולפני כן. מה, והוא היה יחיד, מי נשאר? בוא, פסח אחרי עצות כולם הולכים הביתה כבר, די. מה? אמר לי בעל מאפייה, אמר לי הרב, אני מציע לך, אל תיקח מרצו של פסח אחרי עצות. אתה אומר לי זה? זה שיא הכסף שלך, אומר לי כסף לא כסף, ואני מודיע לך. מגיע ערב פסח חצות, אני מקפל את הזנב שלי והולך הביתה, אני משאיר להם את המאפייה, אני לא נמצא שם. אמרתי, בסדר, אז המשגיח אומר לי, לא, גם המשגיח הולך. הוא אומר לי, מה אתה חושב? המשגיח אין לו בית, אין לו משפחה, אין לו מה. הוא אומר לי, מה, גמרנו, חלאס, יש לנו בית, יש לנו ליל הסדר גם. הוא אומר לי, אני מחנוכה עומד שם על הרגליים, אני עומד להתמוטט. מגיע אחרי חצות, אני הולך, הוא אומר, אני מקבל את הכסף, כן. אבל להגיד לך מה קורה עם הכשרות, הוא רוצה להגיד לך. מה אתה רוצה? כן, אז מי עושה עגלה בשעה כזאת? עכשיו הוא היה היחיד שנשאר עושה עגלה. איזה עגלה, השם מרחם. לכן אני אומר, צריכים להיות עם עיניים פקוחות. לא ללכת, איך אומרים, כסה לטבח. תחשוב מה אתה עושה. תהיה מתוכנן, תלמד הלכות, תשאל, תברר. כן, יש אצלנו בהר נוף, גם כן, קהילה אחת. אחד הרבנים החשובים, או שהוא יושב שם בעצמו, או שהוא מושיב מוצים. הוא מושיב מוצים ליד המקום של העגלה. הוא לא נותן לו לעשות עגלה ככה לבד. וכל מי שמגיע, הוא בא אליו, הוא שואל אותו, הוא מראה לו, אחר כך הוא אומר לו, כן תעשה, לא תעשה, תעשה ככה, תעשה ככה. הוא מסביר לו. ואנשים אומרים, שמה צריך את זה? ואחר כך תראה, יש פה עוד איזה 8 עגלות, תלך לשם, תעשה אצלהם. מצוין, אני יודע אם אתה עושה בסדר או לא. מאיפה אתה יודע מה עושה? זה לא. ואני גם לא מדבר אלה שעושים עגלה בבית. זה ממש נורא ואיום. בבית לקחת סיר גדול ולהביא אותו לרתיחה עם חום של גז, זה כמעט בלתי אפשרי. הגז שלנו בכלל לא חזק. לא הגז ולא החשמל. אין לכם מושג כמה הבדל יש בין חום של גחלים לחום של, או ברנר. ברנר יש לו סיוע של חמצן, אז הוא עובד טוב. אבל סתם גז בבית, גם הלהבה הכי גדולה שיש. יתבשל לך את האוכל, כן, אבל להטיח מים בכמות גדולה, שאתה יכול לעשות בזה עגלה, זה כמעט בלתי אפשרי. אני דיברתי עם כמה אנשים, אבל אני עושה עגלה בבית. אין לי דברים כל כך גדולים, אני עושה עגלה בבית. והמים שלך רותחים, מפעפעים. בערך. מה בערך? הוא אומר, תשמע הרב, אי אפשר, זה ציר גדול, אני צריך להכניס בו כלים. ואני מדיד את הלהבה של הגז הכי גבוהה שיש. נו, ומה? פרפוע של המחם של שבת, זה לא מספיק? מה? פרפוע של המחם של שבת. כן, מספיק, כן, כן. אם זה מפעפע, אבל על הגז לא זה מפעפע. אתה צריך לסגור את הסיר ולחכות שיפעפע. או, יפה מאוד. עוד כמה דקות עד שהוא יחזור לנו, הוא תחם את הכלים שבפנים, אבל קרים. יפה מאוד, נו, זה הבעיה, אתה מבין, זה בעיה. מצד שני, הייתה אישה אחת שעשתה הגעלה על המיקסר שלה ולכל החלקים וזה, אז היא שמה אותם, וכמו שהוא אומר, שמה אותם בתוך הסיר, כיסתה את המכסה והדליקה את הלהבה הכי גדולה. היא באה אחרי חצי שעה לראות אם המים כבר מפעפעים או לא.
כל הכלים שלה, אתה רואה אותם ככה עקומים, צ'וחמקים, והלכו, הלך למיקסר. זאת אומרת, מה, אבל כתוב שזה עמיד בחום. זאת אומרת, זה עמיד בחום, שאת יכולה להטביל את זה ולהוציא את זה, לא לבשל את זה. בישלת את זה על האש. זה לא מיועד לבישול. מסכנה, עובד הלך מיקסר, כל כך יקר, הלך הכל. כן, הלך, נו, מה אתה חושב? עמיד בחום זה לא אומר שמבשלים את זה. זה שאתה יכול להכניס את זה לחום, זה לא יתבקע. אבל זה לא עמיד בבישול. אנשים עושים שטויות, רבותיי. לכן אני אומר, ברוך השם, אנחנו לומדים את הדברים, אנחנו יודעים אותם, אבל כשעושים עגלה צריך לדעת שצריך לזה פיקוח, כדי שהעגלה תהיה כדת וכדין. ברוך ה' לעולם, אמן.